מדינת ישראל מחזיקה בשני שיאים מפוקפקים. אחד זה כמות עורכי הדין לנפש. כמה עורכי דין יש פה? יאללה, מה קורה? שמע, מה שאני הולך עכשיו לעשות, הולך להסביר לציבור שיש פה דבר בלתי נתפס. הולכים לבחירות על הדבר שנקרא תוכנית טראמפ. רק אף אחד לא יודע מה תוכנית טראמפ. לא מספרים, אנחנו הולכים לבחירות אולי הכי גורליות מזה דור, כי אנחנו יודעים שמיד אחרי הבחירות טראמפ מניח הצעה להקמת מדינת פלסטין, ולא מספרים לנו מה זה. אני הולך לדרוש מהנשיא טראמפ, תספר לנו מה התוכנית. זכותנו לקבל את ההחלטות שלנו בעצמנו. יאללה, בוא ניגש. לרעיון הראשון אני מתכבדת להזמין את השר נפתלי בנט. אנחנו היחידים שלא מספרים לנו מה יש בתוכנית. לכן אני רוצה עכשיו לפנות בשידור חי לנשיא ארצות הברית, ידידנו דונלד טראמפ, ומסר. President Trump, Israel has no greater friend than the United States of America. However, friends do not keep secrets one from another. So today I want to ask of you, President Trump, let my people know. Put the Palestinian plan on the table now before we make our choices. The land of Israel has been our homeland for almost 4,000 years. Nobody can divide Jerusalem again. Toda rabba. הוא איתך על המסתננים שאנחנו רוצים? כן, בסדר. זה טוב משהו עם מסתננים, ההתגרות, זה טוב. זה קשור לזה, נכון? כן, כן. פנחס, זה המסרים, תסתכל רגע. לא, לא, אני חושבת שצריך אולי בערך. לא, חיזוק דרום תל אביב. זה משנה, ההתגרות, היא מדברת על דבת. כן, אבל זה לא מסתננים. אוקיי, כולם יודעים, לא. כן. כן, מסתננים. נושא המסתננים. איילת, את צריכה להשעות את מי שהוציא, את מי שהדליף את הסרטון. כאילו שאני יכולה לחסוך מסמכים שקשורים לחקירות הפליליות של ראש הממשלה. ביממה האחרונה עשו עליכם ספין מכוער. לשר משפטים אין סמכות להתערב בחקירות פליליות, ואני לא יכולה להוציא מסמכים שקשורים לחקירות. מה שכן, אתם צריכים לדרוש שיחשפו את המסמכים של תוכנית טראמפ. מגיע לנו לדעת מה מחכה לנו ועוד לפני הבחירות. היי, מה נשמע? אנחנו נמצאים פה ליד כיסופים על גבול עזה, ישראל. מרחק לא ארוך מהגבול, הגבול ממש נמצא מעבר לעצים שם. בשנות ה-2000 הרבה מאוד גנרלים ואנשים חכמים מטעם עצמם הסבירו לנו את הדבר הבא, שאם נצא ונוציא את האזרחים מגוש קטיף ונוציא את צהל מעזה, יהיה פה שקט. יצאנו, גירשנו 8,000 ישראלים, הרסנו להם את החיים, שם את זה בצד, הוצאנו את החיילים, יצאנו עד קווי 67 והעברנו את המפתחות של עזה לידי אבו מאזן המתון. תוך שנה חמאס השתלטו על עזה, ובסופו של דבר יש לנו מאז 2007 מדינת חמאס, 12 שנה. אותה מדינת חמאס יכלה לבחור להיות סינגפור של המזרח התיכון, אבל במשך 12 שנה כל מה שהם עושים עם הכסף העולמי שזורם, הם השקיעו בבניית מנהרות עד לפה, ממש מתחת לאיפה שאני עומד פה, מתחת היו מנהרות. הם בנו כ-30 מנהרות כאלה ברוחב בערך מכאן ועד לכאן, רוחב שבחלקם אפילו רכב על גלגלים יכול לנוע. המטרה הייתה שבשנת 2014 במכה אחת מאות לוחמי קומנדו של חמאס לנסוע לאשדוד, לנסוע לראשון, לנסוע לבאר שבע עם אופנועים, להרוג אלפי ישראלים בפיגוע הגדול בהיסטוריה, לחטוף עשרות חיילים, עשרות אזרחים, להכניס אותם חזרה במנהרות, חזרה לתוך עזה, כמו שעשו עם גלעד שליט, ולייצר את פיגוע יום הכיפורים של מדינת ישראל. ב-2014 אני מגלה את זה, אני חבר בקבינט, ו
והייתי די בהלם, גיליתי את זה על ידי זה שירדתי פה לשטח. באתי לקבינט ב-30 ביוני 2014 ואמרתי, רבותיי, יש פה עשרות מנהרות תקיפה, הכל מגובה היום בוועדת חקירה של מבקר המדינה, חייבים לפעול. אדריכלי הלא לעשות כלום היו בני גנץ, שהיה רמטכ"ל, ושר הביטחון בוגי יעלון. שניהם בעצם קבעו תזה, והתזה היא לא צריך לעשות שום דבר. ורק אחרי ההתעקשות, עוד פעם ועוד פעם התעקשתי, בסוף הם נכנעו והסכימו ללכת על המבצע להשמדת המנהרות. לולי אותה התעקשות שלי, היינו פה כולם בטראומה לאומית שכמוה לא חווינו. תפקיד צה"ל הוא להגן על אזרחי מדינת ישראל. לא הפוך. לא התפקיד של אזרחי ישראל לחטוף רבבות רקטות כשצה"ל פוחד להיכנס למגע. אבל זה לא צה"ל. זה היה בני גנץ ובוגי יעלון, זו תפיסה. ומזה אני חושש. ועל זה הבחירות. הבחירות הן האם אנחנו סוף סוף נחזור להכרעה, לניצחון, או שאנחנו נישאר בגישה כל כך פסיבית, כל כך דחיינית הזאת של בני גנץ ובוגי יעלון. טוב, באויה ואני הגענו פה לגבעת שמואל, לחור בית, אחרי יום מפרך, השעה 8 בערב, ואני רק באמצע היום. אז תן בראש. שיהיה לנו בהצלחה, כן. טוב, תודה רבה לכם שבאתם. היה חשוב לי להזמין לגבעת שמואל את השרה שקד. אז ערב טוב לכולם, אני שמחה להיות פה ותודה רבה על האירוח. אני נכנסתי למשרד המשפטים לפני 4 שנים, אבל בעצם מאמצע שנות ה-90, דן מרידור, שר המשפטים מטעם הליכוד, ואהרון ברק, מבצעים את המהפכה החוקתית, ובית המשפט הולך וצובר יותר ויותר כוח. אני שמתי לעצמי למטרה מספר 1, לשנות את ה-DNA של המערכת דרך מינוי שופטים. הצלחתי בקדנציה שלי למנות מספר C של שופטים, 334 שופטים, מהם 6 שופטים לבית המשפט העליון, שופטים שהשתדלתי ככל שאני יכולה שרובם יהיו שמרנים, עם קו ברור. היום אני מזמינה אתכם לקרוא, אפשר בדף הפייסבוק שלי, קצת על הפסיקות של אלכס שטיין, אחד מהשופטים שאני דחפתי למינוים, במטרה באמת לשנות את הרוח בבית המשפט העליון, מרוח אקטיביסטי של הכל שפיט, לרוח הרבה יותר שמרנית ומרוסנת. דבר שני שהיה לי חשוב לעשות, זה לצמצם את כמות החקיקה והרגולציה. מדינת ישראל מחזיקה בשני שיאים מפוקפקים. אחד זה כמות עורכי הדין לנפש. כמה עורכי דין יש פה? אז במדינת ישראל 8 מיליון תושבים, 60,000 עורכי דין פעילים, שזה מספר מטורף בכל קנה מידה. אוסטריה, אני תמיד נותנת אותה כדוגמה, כי זה מדינה עם 8 מיליון תושבים, כמה עורכי דין לנפש? 6,000. ואנחנו גם שיאני עולם בחקיקה, כנסת ישראל מחוקקת את עצמה לדעת, וגם זה גורם לעודף רגולציה, עודף חוקים, הכבדל, גם על הפרט וגם על מעסיקים. ואני השתמשתי בוועדת שרים לחקיקה כסוג של מסננת כזאת, שמסננת חוקים מיותרים. אני למעשה הראשונה שהחליטה להילחם בתופעת הפוליגמיה, תופעת ריבוי אנשים במגזר הבדואי, העוצי מפוקפק. אצלנו במגזר הבדואי יש הכי הרבה נישואי פוליגמיה, יותר מירדן, יותר ממצרים, יותר מהרשות הפלסטינית. מדינת ישראל כמובן 70 שנה לא עשתה כלום. אז עכשיו התחלנו גם להגיש כתבי אישום, והוגשו 16 כתבי אישום. אנחנו עושים פעילות משולבת של כל משרדי הממשלה כדי להעצים את האישה הבדואית, כי ברגע שהאישה תהיה יותר עצמאית ומשכילה, אז היא כנראה תגיד לבעלה, אתה לא מכניס אישה שנייה הביתה. פעלתי גם הרבה מאוד בנושא הסדרת ההתיישבות ביהודה ושומרון. עמותות השמאל והרשות הפלסטינית מנהלים נגדנו מלחמת משפט, ממש לוחמה משפטית נגד ההתיישבות ביהודה ושומרון, על ידי עתירות שלא נגמרות, כמות עתירות באמת, כמות עתירות אדירה, ממומנת בהרבה כסף זר, ולנו יש את מחלקת בגצים הקטנה שאמורה להתעסק עם כל ה... כסף הזר הגדול שנשפך דרך מערכת המשפט. ואני שמתי לעצמי מטרה גם לשנות את עמדות המדינה, ושמדינת ישראל לא תשלים עם העותרים או תקבל את העתירות,
אלא תעשה כל מה שאפשר כדי לנצל את העתירות האלה ולהסדיר את ההתיישבות. במקום לפנות, להסדיר. היו לנו הרבה מאוד הצלחות, יישובים שהצלנו, ובאמת ההריסות שראינו בקדנציה האחרונה הן בעצם שאריות של שנים רבות של הזנחה של משרד הביטחון ומשרד המשפטים.